אני רפאלה שרה שנון, אני בת 26, ואני מתמודדת עם מחלת סרטן המוח. לפני שנה הייתי לפני סמסטר האחרון של הלימודים, ואז הגידול בא ועשה איזשהו סטופ. פתאום עצר את החיים. אני חושבת שהדבר הכי קשה זה שזה באמת לוקח את העצמאות שלי ממני. אני מתארת את זה כמרתון. נראה לי שהדבר הכי מפחיד שהמרתון בסוף לא יסתיים. אני ודניאל ביחד 10 שנים, אני חושבת. בעזרת השם אנחנו ממש תכף נתחתן ונעבור לגור ביחד, וכל המשפחה מסביבי והחברים, והכל יהיה בסדר. לרפואה בארץ, לצערי, אין מה להציע למחלה שלי. אז מצאנו טיפול, ספציפית עבור הגידול שלי בארצות הברית, וזה באמת התקווה והסיכוי לחיים שאני רוצה. אנחנו נמצאים בתקופה של מלחמה. אני צריכה את העזרה שלכם במלחמה על החיים שלי. זה קשה מדי, אני מצטערת.